הדרך מדונהנג, ג'י יונג יאנג, דרך מדבר גובי. אלא על פי המונחים התרבותיים הבסיסיים שמרכיבים את מה שהסינים תמיד ראו לנגד עיניהם כמייצגים שלהם. היו פה חממות. עיירת פיתוח, נופת. אגב, כוח עצומה. העיר הזו היא עיר של איפה בגדה, וזה כנראה תחנות הכוח שמספקת להם את האנרגיה בשביל את הנורא. כמו זה של הדברים הרבים. אמרתי לך שאני מבינה מהר שמדברים עליה. פה בצל, אה? תזהרי, אותי. כל מיני ביצים. שמי 江雪, 2月的梨子, 9月的山姜, 10月的板栗.